הוא הרעיף עליי כל כך הרבה אהבה, הרגשתי שאני כל כך מחוברת אליו, שאני כל כך אוהבת אותו, שאני כל כך רוצה להיות איתו. הוא נתן לי באמת את כל הסיבות לסמוך עליו, ופתאום הוא נעלם. למה זה קורה? איך זה קורה? איך קורה דבר כזה שכאילו, בן אדם בא, משקיע את כל כולו, אני, אנחנו באמת מתחילים כבר לייצר איזושהי מערכת יחסים, ופתאום בום, הוא כבר לא שם, הוא נעלם. מה, מה, מה קורה? כאילו, איך הדבר הזה קורה? ואני רוצה באמת כאילו לדבר על המקום הזה, שזה מקום שהוא באמת לא נעים, בכלל לא נעים, אני, אני כל כך גם מכיר את התחושה הזאת אפילו בעצמי, ואני רוצה ש, שתבינו שלדבר הזה באמת יש סיבה, לא סתם דברים קורים, באמת, אני לא, אני לא בא להגיד שאנחנו עכשיו אשמים בזה שאנחנו מתחילים לסמוך על אנשים ופתאום... פתאום הם נעלמים. אנחנו לא אשמים בזה, אבל כן יש לנו איזושהי אחריות. זאת אומרת, במקום רגע להגיד, וואי, כל הגברים כאלה, כולם חרא, <laughs> כאילו, וממש להכליל באמת בגסות את כל, את כל הגברים בגלל איזשהו אירוע או כמה או רצף אירועים שאנחנו חווינו, זה פשוט לא נכון, כי בחוץ יש עוד כל כך הרבה דברים ויש לנו גם הוכחות מול העיניים שיש שם גברים שהם באמת נשארים, שהם טובים, שהם אוהבים, שבאמת באמת, וואו, כאילו אפשר ממש לייצר איתם מערכת יחסים טובה. אז למה זה קורה לנו? למה אנחנו פוגשים גברים שהם לא נשארים, שהם פתאום... מה, מה, מה קורה שם? אז במקום להכליל... להחליל... בואו נשאל מה זה בא ללמד אותנו, מה זה בא להראות לנו על עצמנו, זאת אומרת יש פה איזה משהו, זה לא סתם מגיע, זה הגיע בשביל ללמד אותך איזשהו שיעור על עצמך, ואני רוצה שרגע תפקחי שנייה את העיניים, רגע את העין קצת היותר רוחנית, לא רק ההגיונית והסכלתנית שאומרת, טוב, בסדר, זה, זה הגברים, ככה זה, זה העולם, זה לא העולם, העולם הוא הרבה, הרבה מעבר לזה, הוא גדול במלא מידות ממה שאנחנו באמת חושבים ותופסים אותו. אנחנו יותר משתמשים במקום הסכלתני ולא הרגשי, ואני רוצה שבאמת, אני ממש מזמין אתכם למסע להצטרף יחד איתי, זה, זה בעצם כל הפרקים, על, על זה בעצם אני הולך לדבר, על החלקים הפנימיים שלנו, או שבאמת מבקשים רגש, שמבקשים באמת כאילו יחס, כי זה בעצם מה, מה שגרם לנו לייצר את כל האמונות האלה לנו, וגם לזמן את אותם דפוסים ואותן התנהגויות. ו וככה, אני באמת רוצה לדבר על זה. קודם כל המושג הזה שבן אדם בא וכאילו משקיע ו ושם, זה, המושג הזה בעצם נקרא love booming. זה בעצם כאילו, הוא בא, נתן את כל האהבה, ובום, הוא כבר לא שם. אז כאילו זה קודם כל מאוד מאוד מזעזע את המערכת, ו ופשוט, למה הדבר הזה קורה? למה... אוקיי, okay. אז אנחנו ממש ניגע בכל, ה, בכל הנקודות, אני, אני לגמרי בטוח שיש, קודם כל יש המון נקודות, אין סיבה אחת שאומר כי שוב, אני עכשיו אקח נגיד מישהי ואני אדבר על העולם שלה, אבל יש כל כך הרבה נשים שבאמת זה קרה להן וכל אחת באמת מהסיבה שלה, אבל השורש הוא, הוא משותף, והשורש זה בעצם דברים מסוימים שאנחנו עברנו אולי מהגלגול הזה, אולי מגלגולים קודמים, אני אתעסק יותר בגלגול הזה, שבעצם גורמים לנו להיפגש עם האירוע הזה. לא סתם דברים מגיעים לחיים שלנו, דברים מגיעים לחיים שלנו כדי לעורר אותנו לייצר איזשהו תיקון. להבין שיש פה איזשהו רגש שלא קיבל מענה, ועל הרגש הזה בעצם נוצר איזושהי אמונה, כי מה זה רגש? רגש זה בעצם, זה, זה, זה emotion, emotion באנגלית זה motion, motion זה תנועה. כאילו, זה אמושן זה, זה רגש, מושן זה תנועה, כן, זאת הכוונה. וזה בעצם בא ללמד אותנו שרגש חייב לצאת בדרך כלשהי. ואם הוא לא יוצא, אז מה שקורה זה בעצם שאנחנו ממש מייצרים הסכמים חדשים. וההסכם שבעצם נוצר אצלנו במערכת גורם לנו, גרם לנו בעצם, להיפגש עם זה. וכל מה שעלינו לעשות זה בעצם לגשת לרגש הזה ולהבין, רגע, מה הוא בא ללמד אותי? מה זה בא, בא לומר לי? אז אני רוצה לתת כאן כל מיני דוגמאות לנשים שבאמת חוו את זה. כי באמת אני כבר, כבר וואו, אני כל כל אני שבע שנים בתוך התחום של ההתפתחות האישית, מעל שבע שנים. ובאמת רוב האנשים שלי הם תמיד, מאז ומתמיד היו לקוחות, לקוחות היו נשים. Uh, וככה, איתם קודם כל יש לי חיבור הרבה יותר עמוק, ווואו, כמה סיפורים של נשים שמעתי, והסיפור וה הזה בעצם עם love booming זה משהו שאני פוגש הרבה בקליניקה. Uh, וכל אחת באמת בעולם שלה, והדרך שלה באמת כאילו לחוות את, ה את הדבר הזה, אבל באמת שתבינו ש שכל אחת כאילו היא עולם ומלואו, ואי אפשר ככה... באמת להכליל ולהגיד, אוקיי, בגלל שלא זה קרה, אז לכולן ככה זה קרה. לא, אבל יש איזשהו משהו משותף, ואני רוצה שבאמת נלמד אותו. אבל דרך uh, סיפורים של נשים אחרות, אתם, אתם תתחילו להבין על מה בדיוק אני מדבר. ויכול להיות שזה גם יפגוש אתכם עם כל מיני נקודות, ופתאום אתם ככה תשימו וואלה, תגידו, מעניין, יש מצב שזה גם קיים בי, וככה זה יכול ממש ממש לעורר ולייצר אפילו איזשהו ריפוי. אז, אז כן. בגדול, love בומינג זה כמו שאמרתי זה באמת מקום שמישהו בא כאילו ומשקיע ונותן ו, ופתאום יום בהיר הוא, הוא כבר לא שם ונגיד אני אספר לכם על מישהי שככה זה קרה לה ובאמת היא התאהבה ובאמת הם התחילו ככה לייצר איזשהו קשר מערכת יחסים ואז מה שקרה זה, זה שפשוט שוב, הוא עזב, אבל כשאנחנו נכנסנו ממש ל, ל, לרבדים הקטנים, זאת אומרת, למה לא, בעצם הוא עזב? מתי, מתי זה, זה קרה? מתי היא הרגישה שאולי גם משהו משתנה? כי זה לא פתאום ביום בהיר, יש, יש איזושהי אנרגיה שאנחנו מרגישים שהיא קצת כאילו כזה. ואני יכול לספר לכם שאותה בחורה היא באמת הגיעה כאילו, אנשים אומרים, אה, אני, לא, אוקיי, זה, זה נטו מערך עצמי נמוך, אבל מה זה אומר? מה זה בעצם אומר? אז קודם כל, כשאנחנו נכנסים לתוך מערכת יחסים, אנחנו נכנסים מאיזושהי גישה מסוימת, איזושהי אמונה מסוימת כלפי עצמנו. ואם מראש, אנחנו אומרים לעצמנו, אוקיי, אני לא, אני לא מספיק בטוחה ואני רוצה לייצר איזשהו ביטחון, אז אני מנסה לייצר מערכת יחסים כדי להשיג את הביטחון הזה. מה קורה? אני בעצם תלויה בביטחון הזה, ואז כשהבן אדם בא. והשקיע את מרב המאמצים, וקנה לך, והיה שם בשבילך וזה, פתאום את אומרת, וואו, יש לי ביטחון, ואת נאחזת בביטחון הזה. כשאת נאחזת בביטחון, אז בעצם את תלויה בו. ברגע שהוא לא יסב לך ביטחון, נשארת בלי ביטחון, נשארת ריקה. אז בעצם, ברגע שאנחנו... מקבלים איזושהי תוצאה בחיים ואנחנו נאחזים בה במקום בנו, בערך העצמי שלנו, ושוב, אנחנו גם לא יודעים להאחז בערך העצמי שלנו, כי אם אין לנו את זה מראש, אז אין לנו במה להאחז. ואז אוטומטית אני בעצם נאחז בערך העצמי שהבן אדם האחר סיפק לי, ואז אני פשוט תלוי בזה, ואני כל הזמן דורש את זה מבלי לשים לב, אוקיי? ומה שקרה לבחורה הזאת זה באמת שהיא כל הזמן... لا, לאישה הזאת, האישה, אישה מופלאה אגב, יש לה כל כך, היא, היא מכלול, וכולנו מכלול אגב, אנחנו לא רק, טוב, מרצים וזה, לא, אנחנו, אנחנו הרבה מעבר לזה, ואני רוצה שבאמת כל אישה ששומעת את זה, שתכיר שת, שיש בה מכלול ענק של דברים, אבל כן, אותה אישה היא, היא גם מרצה מה, מהטבעיות שלה. זאת אומרת, זה מתחיל בכלל מהיחסים מההורים, ולמה בכלל היא פגשה את זה, ולא משנה, זה באמת סיפור יותר ש... שהוא מורכב, אבל שורה תחתונה, זה את... היא פגשה את הדבר הזה נטו בגלל שהיא הייתה במקום שהיא לא הייתה בטוחה בעצמה מספיק, והוא סיפק לה בעצם את הביטחון הזה, היא נאכזה בביטחון הזה, ומבלי לשים לב, היא דרשה, היא דרשה את ה... את התשומת לב, את התחושה הזאת של ה... אני, אני ארצה אותך יותר, אני אתן לך יותר, אני ארגש אותך יותר. אתה, אתה רוצה שאני אהיה משהו מסוים? אני אהיה המשהו המסוים הזה, כאילו, האובריות הזאת. אף אחד מאיתנו לא באמת רוצה ש, שבן אדם יבוא וישתנה בשבילנו, לא. אנחנו רוצים בן אדם ש, שבאמת יאהב את עצמו כמו שהוא, כאילו, זה מה שמושך אותנו. אנחנו נמשכים לאנשים שמעריכים את עצמם, שאוהבים את עצמם. ופתאום כאילו לפגוש בן אדם שהוא כל כך מעריך רק אותך, הוא רואה רק אותך, ולא את עצמו, זה מוריד, זה פתאום מרחיק. וזה פשוט, זה, זה מה שגרם לבן אדם האחר פשוט ללכת, אוקיי? זה, זה באמת במקרה שלה. אה, עוד לצורך העניין דוגמאות סתם לקוחה ש... ש שבאמת עברה אצלי, ובאמת כאילו, היא נגיד לא, היא לא סומכת, היא לא סומכת על, uh, על גברים מראש, מראש, זה, זה עוד יחסים uh, לא פתורים עם אבא שלה, שבאמת uh, היה שם איזשהו מקור שהיא הרגישה שהוא לא באמת היה שם, שהוא סוג של בגד בה, כאילו לא היה נאמן בדיוק למה שהוא הראה בהתחלה. בהתחלה אנחנו ילדים קטנים וחמודים, היא הייתה תינוקת קטנה, והוא היה שם בשבילה, והוא חיבק אותה ואהב אותה, פתאום היא גדלה, ואז נוצר, נוצר כל מיני ציפיות וכל מיני זה, ואז היא הרגישה שלא אוהבים אותה, ובום, כבר פחות היה בתוך החיים שלה. והדבר הזה זה בעצם גם שחזור, כאילו, אה, אוקיי, אני אוהבת, הוא אוהב, איזה יופי, אני מתחברת, בום. זה מה שקרה שם, אז כמובן, עם הרגש הזה, לא קיבל ריפוי, לא קיבל מקום של השלמה, שלמות פנימית, זאת אומרת, יש פה איזושהי מלחמה בין מה שהיה לבין מה, כאילו, מי אני? מה קורה? כאילו, מה שהיה לבין מי שאני היום. אז בעצם היא לא, היא לא כל כך יכלה לשאת את זה. ו, ואז בעצם, אוקיי, כאילו נוצר לה כאן איזשהו, שוב, רגש, רגש, תנועה, זה חייב לצאת. אז ההסכם בעצם נוצר, אני לא יכולה לסמוך על אנשים. שמחתי על אבא שלי, אהבתי אותו, בום, הוא כבר לא שם, הוא לא, הוא לא שם. ואז אז בעצם אני, אני, קודם כל אני משחזרת את זה בעתיד, וגם אני לא סומכת מראש, אני באה עם האנרגיה שאומרת, כאילו, אני מתחילה אשכרה משהו חדש, עם גבר חדש, ואני אשכרה אה, אומרת מראש, יום יבוא והוא יעזב אותי, הוא לא יהיה שם בשבילי, אה, כי אני לא יכולה לסמוך. כי, כי שוב, כשאנחנו ילדים קטנים, אז זה העולם שלנו. העולם שלנו זה בעצם, זה, זה, זה הה, ההורים. ההורים הם העולם שלנו, המשפחה הם העולם שלנו, הדברים הראשונים שראינו בילדות. אז אנחנו מכלילים את זה, וחושבים שכולם ככה. ואז אנחנו פוגשים בן אדם חדש, ואנחנו אומרים, אוקיי, כאילו, <laughs> מה יהיה שונה כאן? אני מתאהבת, אוקיי, יום יבואו, הוא יעזוב אותי. אני לא יכולה לסמוך, אני לא סומכת עד הסוף. האנרגיה הזאת מורגשת, זה לא משנה כמה אנחנו... <laughs> אנרגיה זה דבר טהור, אי אפשר לזייף אותה. אז כאילו... אז היא פגשה את זה, אז היא פשוט פגשה את זה, וכל מה שהייקום בא להגיד, זה לא להעניש אותך ולהגיד לך, תקשיבי, <אח> לא, כאילו, זה לא בסדר מה שעשית, <אח> אתה תענשי על זה, לא, אין פה שום עונש, ההפך, זה נטו מתוך מקום טוב, היקום, הייקום, תקראו לזה, הייקום, תקראו לזה הבורא, אני קורא לזה הבורא, <אח> הוא בא להגיד לנו, רגע, יש פה משהו שעדיין לא קיבל ריפוי, עדיין רוצה להשתחרר, צריכה לדאוג לעצמך לפני שאת ממשיכה הלאה. לפני שאת מביאה את דור ההמשך, לפני שאת uh, פוגשת עוד אנשים, את, את, את שפע עילאי, יש בך כל כך הרבה דברים נפלאים. לא באת פה רק בשביל להיכנס לי, לי, לזוגיות ו, ולהיות מאושרת דרך זוגיות. זוגיות לא תעשה אותך מאושרת. יש לך כל כך הרבה דברים לעשות, וזוגיות זה חלק מהדרך כדי לייצר לך את התיקון והריפוי הזה. <אח> אז ככה, זה בגדול לוב בומין, זה מאיפה זה מגיע, אני מקווה שככה תרמתי ועזרתי לכם, ואנחנו נתראה בעוד פרקים כל כך משמעותיים, ואני סופר שמח שהתחלתי באמת את הפודקאסט הזה, זה באמת הפרק הראשון שהקלטתי, הפודקאסט נקרא את זה הכל, ויש בנו כל כך הרבה קולות, כל כך הרבה דברים שאנחנו יכולים עוד לגעת בהם, אז הולך להיות ממש מעניין בהמשך, אשמח שתעקבו. ויהיה כיף שיהיה בינתיים uh, ימים טובים. <laughs> <laughs> איזה כיף. נשיקות, חיבוקים.